שלום חברים, היום אנחנו רוצים לדבר על גן עדן וגיהנום. אז גן עדן זה מקום טוב, מקום שנהנים בו, גיהנום זה מקום שסובלים בו. תגידו לי אתם, האם אנחנו עכשיו נמצאים במקום שסובלים בו? כמה אנשים נולדים ואומרים, תשמע, לא רציתי להיוולד, מה הטעם בחיים? בשביל מה אנחנו נמצאים פה? אנשים לא יודעים למה אנחנו כאן. אם היה לנו טוב, לא היה לנו שאלה למה אנחנו כאן. היינו אומרים, מה זאת אומרת? באנו ליהנות, הנה, כיף פה. אתם מבינים? זאת אומרת שהעולם הזה כרגע הוא מקום של סבל ואיסורים. סובלים פה המון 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 איסורים. אתה אוכל משהו מתוק, הוא טעים לך בפה ועושה לך חורים בשיניים, כאבים, ובסוף אתה בא לחייך אחרי טיפולי שיניים. חלק מהעצבים של השפתיים לא עובדות כי חפרו לך בתוך הגוף ועקרו לך את העצבים. אז העולם הזה עכשיו הוא עולם של סבל ואיסורים. לוקחים חיות, רוצחים אותם למרות שהם רוצים לחיות, בשביל לאכול אותם, כאילו חסר מה לאכול. אני לא צריך לפרט שהעולם הזה הוא פשוט מאוד מקום של סבל ויסורים, מה שאומר שבאנלוגיה אנחנו כרגע נמצאים בגיהנום, אוקיי? האם העולם הזה יכול להפוך להיות גן עדן, מקום שכיף להיות בו, מקום שאין בו איסורים, אין בו סכנות, סכנה. סכנה זה יש סיכוי שזה יפגע בך ויש סיכוי שזה לא יפגע בך. האם אנחנו יכולים למנוע סכנות? אוקיי? אז אם אנחנו נחשוב בגדול, אנחנו יכולים לפתור את כל הבעיות שצצות, ולגרום כאוכלוסייה שלמה ומאוחדת, למצב שכל מה שאנחנו צריכים נמצא במרחק הליכה. אנחנו מגדלים את כל החיות הטורפות, ונותנים להם לאכול בעצמנו, לאכול אבוקדו ולאכול תירס ולאכול נפל, נפלים. נפל אין הכוונה לתינוק שנפל לפני הזמן, לא לנפל כזה אני מתכוון, אלא לנפל שהוא מראש נועד להיות גוש בשר. בשיא ההתפתחות שלו יוצא משהו מוזר כזה, זה לא נראה כמו חיה, זה לא נראה כמו כלום, פשוט גוש בשר. אנחנו יודעים להפיג גם דברים כאלו, ואנחנו רק צריכים ללמוד איך לעשות את זה באופן מכוון, בכוונה להביא נפלים לעולם במקום ילדים, במקום חיות, להביא נפלים. ברגע שאנחנו נעשה את זה, אנחנו גם מספקים את יצר המין, גם נלחמים בתופעה המטורפת הזאת של צפיפות אוכלוסין, וגם דואגים לחיות טורפות שיהיה להם מה לאכול, בלי רצח. אז הנה, פתרנו את בעיית הרצח בעולם. וכן על זה הדרך, אנחנו יכולים להתערב בטבע באופן שהכל יהיה במרחק הליכה. כל מה שאנחנו צריכים במרחק הליכה. מה זה יעזור? לא נצטרך תחבורה. אנחנו מונעים פה את התחום של סיכון. סיכון לתאונות, סיכון לגזים רעילים שיוצאים מהבערה של הרכב. אוקיי, עוד מעט הולכים לעבור לרכבים חשמליים. עדיין כיום החשמל נוצר בדרך הרסנית. אוקיי, הרכבים האלה נוצרים בדרך הרסנית על ידי חימום גבוה וכל מיני פעולות של הרס של חומרים. אוקיי, אתה הורס חומר ומקבל חומר חדש. אתה הורס את הטבע הישן. ואתה מקבל במקומו טבע אחר, טבע שבדרך אתה רואה שהוא מסוכן, אוקיי? ברגע שאתה יוצר חום גבוה, אתה יכול לקבל כוויות. אז יש לך בדרך סימנים שאומרים לך, תשמע, זה טעות לעשות את זה, זה טעות, יש פה איסורים, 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 מכוון אותך להימנע מפעולות כאלו, כי הטבע לא רוצה להיות טבע חדש בדרך אובדנית, הוא רוצה להיות טבע חדש בדרך שבה כולם נהנים, שלא בא על חשבון אף אחד. אם אני עכשיו יהיה בן אדם שיצמח לו קרן מהמצח, אני נשארתי בן אדם ופשוט קיבלתי תכונה נוספת. זה לא בעל חשבוני, אתם מבינים? אז העולם יכול לעבור אבולוציה באופן שזה לא יבוא על חשבון החיים של אף אחד, ושלא יהיה סיכון בדרך, שלא יהיה דברים שהם עלולים לפגוע בזולת. וזה בהחלט תלוי בנו, אנחנו יכולים להציל את כל העולם. ממש כל האנושות נרתם ומכל השפות, מכל הגלויות, ופשוט מאוד נדאג לכולם, לכל רמות החיים, דומם, צומח וחי. פשוט מאוד לא לאבד ולא להשחיק כלום, ואז אנחנו נהיה בגאולה, אנחנו נהיה בגן עדן. אנחנו פשוט מאוד נהנה כל הזמן, כי אין סבל. במקום לייצר שוקולד, אנחנו נייצר פירות חדשים. פרי חדש, טעים, על ידי החלאות בין פירות, אתה יכול ליצור פרי חדש. עם טעם חדש, ושלא נדבר על כך שבבריאה יכולים להיברות פירות חדשים, עצים חדשים, זרעים חדשים, חיות חדשות. אז בואו נחשוב כבר בהיגיון ונתחיל לדאוג לעולם הזה, שהוא יהפוך להיות גן עדן, כי אחרי המוות, איי!
מה, שנגמר הסוללה בפלאפון, מה אתה חושב, היא מטיילת איפשהו? אין לה עולם הבא. רק העולם הזה יש. בואו נדאג לטפח את העולם הזה, שיהיה לנו כיף לחיות פה. ועד כאן להיום, נתראה בפעם הבאה. יאללה ביי. דרך חיים ללמוד מהטבע. בערוץ הזמני שלנו אנחנו עוסקים בכל מיני תחומים מעניינים. נציג כאן תופעות טבע מאלפות, ונדבר כאן על ראיית עולם שמעניקה משמעות לחיים ותקווה לעתיד טוב יותר. נדבר על קבלה חושית, זוגיות, השקפת עולם, אלוהים, טבע, נפש, נשמה, עומק ושימת לב, מדריכים לחיים, ובינתיים גם טכנולוגיה מטורפת שנמצאת בשימוש כיום. למעשה נדבר כאן על כל מה שצריך לדעת בשביל ליצור עתיד טוב, משמעותי ומעניין יותר. אז אם גם אתם מעוניינים בתכנים מהסוג הזה, אתם מוזמנים להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון כדי לקבל עדכון על כל סרטון חדש שיעלה. דרך חיים ללמוד מהטבע, בעתיד טוב יותר. ופתחנו ביוטיוב גם ערוץ מהשפה האנגלית אם יותר נוח לכם.